ספר, רבותיי, פרנץ שוברט הוא המשורר של הרומנטיקה. אפשר לומר שהרומנטיקה נולדת אצלו. הרומנטיקה של המאה ה-19, הרומנטיקה הגרמנית או הגרמנית-וינאית. שוברט הוא מלחין וינאי, הוא במובנים רבים ממשיך דרכם של בטהובן, של מוצרט, של היידן, למרות שמבחינת השנים שלו, בגלל שהיו לו חיים כל כך קצרים, השנים שלו חופפות לפחות לתקופה המאוחרת יותר של בטהובן. בטהובן נפטר בווינה ב-1827, ושוברט בסך הכל שנה אחת מאוחר יותר, 1828. בטהובן היה בן 57 במותו, שוברט היה בן 31 בלבד. אבל בתוך השנים המועטות שהיו לו על הפלנטה הזו, הצליח ליצור כל כך הרבה יצירות, למעלה מ-600 שירים ואין ספור יצירות לפסנתר, יצירות קאמריות מהממות ואורטוריות, סימפוניות נפלאות. ומה שמאפיין את שוברט זה באמת עדינות הנפש, החיבור שלו לטבע, החיבור לטקסט, לשירה, במובן העמוק של המילה. אז גם כשהוא כותב יצירה שהיא למעשה שיר ללא מילים, יצירה לפסנתר, יצירה אינסטרומנטלית, שאפילו נותן לה את הכותרת הקצת מתנצלת, אימפרומפטו, זאת אומרת אילטור, אימפרוויזו, אימפרומפטו, אנחנו בעצם יכולים ליצור בראשנו, כשאנחנו שומעים את היצירה הזאת, את הנרטיב, את הסיפור ואת סיפור העלילה. למשל, האימפרומפטו הזה, מספר 4 מתוך אופוס 90. אני תמיד חושב על השיר של ביאליק, צנח לו זלזל, בגלל הצניחה הזאת. וזו גם צניחה מאוד מעניינת, כי זה לא בדיוק, זה לא, זה גם לא, כן, זה לא סולם, זה לא ארפג', זה גם לא, זה פשוט, זה בעצם מבחינת הקומפוזיציה של הדבר הזה, דווקא יש בזה משהו לא כל כך מקובל, יחד עם זאת זה נשמע מאוד מאוד זורם ונשפח. במיוחד עם יד שמאל. ואז הוא עוצר, וקצת מתבחין. הדבר הזה, וכך הוא ממשיך. ואז שוב. אבל הפעם זה הולך למקום אחר. בתוך הדבר הזה לפתע יש לנו את קרן האור, איזושהי תקווה שמגיעה דווקא מהחלק הנמוך, מעין זמר בס או זמר בריטון, אולי צ'לו שמנגן. שוב, מה המילים? אתם קובעים את המילים, אבל המנגינה היא ללא ספק יותר אופטימית, יותר שמחה. זאת המנגינה. אבל עדיין למעלה צונחים כל הזלזלים האלה. וזה אפילו הולך ומתפתח ומגיע לשיא מאוד מאוד יפה. אז מהעצבות הזאת, מהגמומיות הזאת של הסתיו, הוא מגיע לשמחה גדולה ולאופטימיות גדולה ולכיף, עד שמגיע החלק האמצעי של האימפרומפטו, ואז אנחנו מקבלים את אחד הרגעים באמת האפוקליפטים ממש, הטרגים, הסוערים, החשוכים ששוברט כתב אי פעם. אבל אל דאגה, כל החלק הראשון יחזור עוד פעם ועם שמחה יתרה. אז הנה לכם גבירותיי ורבותיי, אחת היצירות באמת המרהיבות ביותר של פרנץ שוברט, האימפרומפטו מספר 4 מתוך אופוס 90, בלה במול מינור.